להישרדות, בוא. לא מספיק לראות אותנו רק בבוזגלוס. כל האח ילך לאיזה ריאליטי. יש. אמי, זה מטורף. חקרה ממבט ראשון, היא אמרה לי שאני יכול ללכת. או, קח אותי מאור. אני מתרגשת ברמות של קלה. זה אנוכי, לגמרי. חישה. ברר שבמסיבות שהייתי יש כמה חולי קורונה מומתים. כולנו חולים. אתה יודע כמה אני אוהב אותך וכמה כאילו... אני חושב שאנחנו צריכים עכשיו, בשלב הזה של הקריירה שאני נמצא, לנסות ולהפריד כוחות. ונצא לדרך חדשה.